העצים, האפל מכביד. רק לעתים רחוקות נראית השמש. מחלות ומגפות תוקפות אותנו. הגשם מתאחר, התבואה לא גודלת. כדי להשיג אוכל יש ללכת יותר ויותר למרחקים. החיות הרעות מריחות את ריח החולשה ומתקרבות יותר ויותר. מה רוצה מאיתנו בורא עולם?
קשה. אביב, יוספת, היום נפטר. אך, ריבונו של עולם, ברכה אדוני בשמונך. יאיר אדוני פונה ביניך ויוחנקה. יישא אדוני פונה ביניך וישים לך שלום. סגרו את שמים לבני ישראל ואני אברכם. משפטי